זה אפילו לא מגיע לך עד לכאן. ככה אתה מחזיק את זה, אתה רואה איזה קשה זה? אתה נופל קדימה? כן, אתה נופל קדימה. איזה מפחיד זה. רק, כאילו, המתקן לא מפחיד עצמו. אז יש אתה פתאום למעלה ועם הראש למעלה. כן, אתה לא מבין איזה מפחיד זה. ואתה יכול להחליק וליפול, זה מה שהפחידתי. והחזקת? כן, אתה עוד איזה חזק, כולם החזיקו ככה. כן, זה פעמיים, זה מפחיד זה. עושה סרט, אתה עושה סרט? סרט כשעושים? רציתי לעשות אנקונדה, אבל אף אחד לא רצה, כולם פחדו. מה זה אנקונדה? זה דבר כזה שמעלים אותך, ממש גבוה, ואז וום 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 כאלה. נו, אז לא הלכת. אף אחד כולם פחדו. באמת? פחדנים. רציתי, הגעתי לתור וזה שאמרתי, בסוף התחרתי. כמו ממבה, חצי מהילדים לא עלו על זה. זה מפחיד זה. מה, הכנסת